קליש ואקספרט. במכונות Windows, במחשבי Windows, אנחנו רגילים שהמחשב בא עם מקלדת ועכבר ועם מסך. ושאנחנו רוצים להגדיר מה שאנחנו הולכים או ללוח בקרה או לדיווייס מנג'ר ועושים את ההגדרות של הווינדוס. במכונות צ'קפוינט אין לנו מקלדת ואין לנו מסך. אנחנו עובדים עם ממשק קונסול. קונסול שמתחברים עם מחשב חיצוני, מתחברים עם כבל וניתן לתקשר מול המכונה, לתת לה פקודות. המצב פקודות הזה נקרא Command Line Shell, ממשק שורת פקודה. יש לנו ממשק וובי שהוא אותו דבר כמו הממשק פקודה אבל בצורה ויזואלית. תכף נראה את זה ואת זה. לפני כן אני רוצה לראות איך נראה הקבל קונסול. פשוט עשיתי צ'קפוינט סיריאל קבל, זה נחשב לקבל סיריאלי. זה הממשק הישן של המכונות מהדגמים הישנים. זה DB9 וזה חיבור כאילו רשת אבל זה לא חיבור רשת. פה רואים את זה בהגדלה. וזה קבל קונסול יותר מודרני שנכנס למחשב כבר USB ונכנס לפיירוול כטייפ-C כמו של הסלולרים. כאן יש לנו ציור של מכונת צ'קפוינט. אפשר לראות שיש חיבור לקבל החדש, טייפ-C, ויש לקבל הישן. ברגע שאני מתחבר עם הקבל, אני פותח תוכנה כמו פוטי, ואני יכול להתחיל להגדיר את המכונה. אני מקבל איזשהו פרומפט, ויש לי אפשרות לזריק פקודות עם דרך המקלדת של המחשב החיצוני של המחשב Windows. זה הממשק קונסול של ה-VM. ברגע שאני שם יוזר וסיסמה, אני עכשיו במצאת פקודות ב-Command Line Shell. אני יכול לקבל אינדיקציה מה אני יכול לעשות, אם אני עושה סימן שאלה. המערכת גם יודעת לעשות השלמה אוטומטית שאני מתחיל להקליד משהו. הקונסול הזה זמין גם אם אני עושה ריבוט למכונה. אני עכשיו מקליד ריבוט, אני רואה אותה עולה. בואו אפשר להדגים את זה. אנחנו רואים ממש את המכונה עוברת ריבוט. ברגע שיש לנו כבר הגדרות לפיירוול והגדרנו לו כתובת IP, אנחנו יכולים כבר להתחבר ב-SSH. ה-SSH מדמה קונסול, אבל הוא over IP. זאת אומרת, כל עוד המכונה לא מוגדרת, אני חייב קונסול, אני לא יכול לדבר איתו ב-IP. ברגע שהגדרתי את הכתובת IP, אני יכול SSH. המצב הנוסף שאני יכול SSH, בהתקנה ראשונית, נגיד ויש לי appliance, כמו ה-3000 הזה, יש לי פורט MGMT, ראינו אותו פה. והפורט הזה מגיע עם 192.168.1.1. זה הדיפולט שלו. אני משנה בלפטופ שלי ל-192.168.1.2, ואז אני לא צריך כבל קונסול. אני יכול להתחבר עם כבל רשת ולעשות אליו פוטי. או לפנות אליו בווב. הפיירוולים שלי כבר מוגדרים, נתתי להם כתובת. תכף הוא כרגע בריבוט, אז הוא לא יענה לי. זה היתרון על של הקונסול שרואים אותו גם בריבוט. לעומת Web או SSH, אנחנו רואים Starting the System. אם הייתה תקלה עכשיו לצורך העניין, לא היינו רואים פה Starting, אלא איזושהי הודעת שגיאה, והיה לנו ממשק כמו Command Line, אבל במצב ראשוני יותר, עם פקודות מאוד בסיסיות, כמו תיקון דיסק, כאלה דברים, או שחזור מגיבוי. ממש, אם מכונה לא עולה, אז יש כל מיני אפשרויות. אז בואו נתקדם, הבנו ש-SSH, הממשק הוובי הוא כמו קליש, אבל בצורה וובי, תכף המכונה תעלה ונוכל לראות את זה. הנה, אנחנו כבר רואים, זה הממשק הוובי. כל פקודה שנקליט פה, נוכל לראות אותה דרך הקונסול. בואו נעשה ניסיון. כאן נתתי פה VMNet, NAT, אני מוסיף פה את המילה וויב. סתם רק בשביל לראות את זה. עכשיו אני נכנס ל-TLVGW ואני יכול לראות את התוספת וויב. Show Configuration Interface. זו פקודה בקליש שמראה לי מה מוגדר, איזה אינטרפייסים מוגדרים. וכמו שאתם רואים פה בלמעלה, אנחנו רואים את התוספת של וויב. אני יכול מפה להגדיר, אבל אם תשימו לב למעלה, היה לנו הודעה Lock Database Override. בואו ננסה להגיע להודעה הזאת עם Page Up. רואים? Lock Database Override. זה אומר שהדאטאבייס נעול לשינויים, כי יש לנו כבר אדמין אחר שמנהל את המכונה. במקרה זה אותו אדמין, פשוט בצורה וובית. אז כדי שלהתחיל לנהל את המכונה מפה, אני צריך לגנוב את הרשאות כתיבה. Override. זהו, עכשיו אי אפשר לעשות שינויים בווב, אלא דרך ה-Command Line. ואם אני הולך ל-Set Interface ETH0 Comment, אני יכול לשנות את ה-Comment ל-Internet VMNet 8NAT. אני אעשה Show Configuration Interface, ואני רואה שהוא השתנה.
אנחנו נחזור לווב, אני סתם מדפדף פה כדי שזה יתרפרש, אז שימו לב, פה קיבלתי configuration lock, זה אומר שעכשיו מנהל אחר מנהל את המכונה, ואני רואה שזה יתעדכן לי פה, זאת אומרת שזה אותו דבר. היתרון על של הממשק command line על ממשק וובי, שאם יש לי מלא מכונות להגדיר וכוונות,